הרבבות יגיעו היום לנתיבות לציון 39 שנים להילולת הבבא סאלי. אריאל עידן, כתבנו, אתה נמצא שם בהכנות לקראת ההילולה השנתית? כן, ליטל, אז אמנם ההילולה באופן רשמי תתחיל רק בשקיעת החמה היום, אבל כבר עכשיו אפשר לראות את המוני בית ישראל שנוהרים לכאן מכל קצוות תבל, מכל האזורים בארץ. אנחנו יכולים לראות אנשים מהצפון, ממרכז הארץ, מירושלים, שפשוט הגיעו לכאן בשביל להתקרב, בשביל להבין, בשביל להתרשם ובשביל לשמוח גם. אנחנו יודעים שבכל שנה העלייה הזו הפכה למוקד עלייה לרגל של כלל תושבי מדינת ישראל. אתם יכולים לראות מאחוריי את מאות האזרחים שכבר הגיעו. יש גם בפנים הציון ובמצוות המתחם לא מעט אזרחים שהגיעו כבר מהבוקר, וככל שהשעות יחלפו לכיוון הערב אנחנו נראה פה עוד ועוד אנשים שמגיעים. יש פה את מתחם הרוכלות המיתולוגי שבמשך שנים פועל כאן בימים אלו, והצפי של המשטרה לכ-100,000 אזרחים ומעלה שיגיעו לכאן במהלך היומיים הקרובים. ההילולה תחל כאמור היום בשעות הערב ותסתיים מחר בשעות הערב. המשטרה הוכר פה כמובן בכוחות מתוגברים, מאות שוטרים ואנשי אבטחה שנמצאים כאן על מנת להבטיח את האירוע שהכל יעבור בשקט, ואנחנו כמובן נאחל ונאחל שהאירוע הזה יעבור בשמחה מרוממת על הצד הטוב ביותר. כן, ושכל התפילות יענו. אריאל עידן, מנתיבות, תודה רבה. תודה.